clean. This is not a way to leave a beach, and it's very bad for the ecosystem. מי שמקשיב לי, אנחנו מאוד מאוד רוצים שאנשים לא ישאירו לכלוך יותר. זה מאוד מאוד לא בריא, לא לאנשים, לא לעירייה, ולא לכל הבעלי חיים, ציפורים, סרטנים, כל החיות, וכל זה הולך לים, זה מילא, אבל יש את זה גם בחוף. זה החוף הכי מלוכלך בתל אביב, אנשים אומרים. אני עוד לא ראיתי כזה חוף. אני מאוד מבקשת ממי שיכול, זה חוף הדתיים, בבקשה, בבקשה, לא לפעול. אנחנו נבוא לפה, אני רוצה לארגן אנשים, אני רוצה הסברה, אני רוצה פקחים, אני רוצה שאנחנו נפסיק את זה. אני לא רוצה לראות כזאת תופעה. אף מנקה לא צריך להתמודד עם זה. ואף בעל חיים לא צריך למות מחנק, כי יש לו שקית פלסטיק באיפה שהוא חי. זה כל החיות האלה נבראו, זה נס, כל דג וכל סרטן זה בריאה. לא להרוג את החיות, זה צער בעלי חיים הכי גדול שיש. הציפורים נחנקות, הדגים, כל זה בים. כל העולם מדברים על כמה שפלסטיק זה רעל, זה משפיע על האוכל שלנו, ובגלל זה יש לנו בעיות. כולנו קשורים בעולם. אני מאוד מבקשת שלחנך אנשים לא להשאיר כזה לכלוך, לא להשאיר ניילונים. ניילון זה מאוד מאוד לא בריא, וכל זה מגיע לים, יש את זה על יד הים, כל זה נכנס למים ולדגים ולסרטנים ולציפורי הים, והכל זה פוגע וצבי הים. אני מאוד מבקשת לחנך את כל הילדים ואת כל האנשים לקחת אשפה איתם. אם ילדים בחינוך מיוחד יכולים לאסוף אשפה בסוף היום, גם מבוגרים ואנשים שברוך השם בריאים יכולים לעשות את זה. כל טוב לכולם, ובאמת לשמור על החופים שלנו. זה טבע, זה הטבע, בשביל זה נברא העולם, להיות שאנחנו, יש לנו תבונה לנקות ולשמור ולהיות ולא להרוס את הסביבה שלנו. תודה רבה.